חלק מהציבור הישראלי, והוא חלק חשוב, הוא הציבור הרוסי, עולי ברית המועצות. וזה לא סוד שחלק נכבד מהציבור הזה הוא בעל דעות ימניות. יש ייצוג בכנסת מאוד חזק לאותו ציבור. אנחנו רואים את זה כמטרה לפנות לציבור הזה, לחשוף בפניו את האמת של מה באמת קורה בשטחים, הכיבוש, ומה המחיר של הכיבוש. ואני חושב שההתחלה הזאת היא היום, פעם ראשונה שאנחנו, לוחמים לשלום מורשתנו, עשינו את חוג הבית הזה, שבו באו פלסטינים וישראלים והציגו את הסיפורים שלהם ודיברנו על הכיבוש, היא יריית התחלה לפעילות מאוד ארוכה. לוחמים לשלום שהיא תנועה דו-לאומית, עובדת גם עם הציבור הישראלי וגם עם הציבור הפלסטיני, כדי ליצור קירוב, ליצור סיום לכיבוש, דרך לא אלימה. Те подходы к решению арабо-израильского конфликта, они не приносят успеха. И, на мой взгляд, причины конфликта лежат прежде всего в области ментально-психологической, а не в территориальной плоскости. И как раз на этой встрече это очень хорошо проявилось, потому что палестинцы совершенно открыто и справедливо, на мой взгляд, сказали, что они борются не за возвращение той или иной территории, они борются за признание своих прав. Вопрос о признании, так сказать, уважения и так далее лежит в области психологической. Для того, чтобы твои права признали, другая страна должна их признать. Для этого в ней тоже должен произойти психологический переворот. Вот. То, что мне здесь было важно услышать, что среди части общества небольшой такой переворот произошел, поскольку они выбрали путь не насилия, путь убеждения. То, что, на мой взгляд, пока... Это было очень важно услышать. То, что, мне кажется, пока недостаточно, и этот путь недостаточный, потому что у каждого из этих участников была личная некоторая причина, которая позволила этот переворот осуществить. А ты знаешь, что Мигзар Руси умеет горуа, чтобы лишь бороться с едой? Лама бедюк? עכשיו בתקופה הזאת בחרתם להיפגש? זה דווקא היה במקרה, אנחנו מאוד שמחנו, רצינו לעשות את זה, כי דווקא בתקופה הזאת יש המון ייאוש, גם בקרב אקטיביסטים, מבחינת האלקטורל בישראל, האם יש סיכוי לשנות את המאזן בין הימין והשמאל, כי בסופו של דבר ההחלטות מתקבלות בפרלמנט, אנחנו יכולים להיות פעילים, ישראלים פלסטינים בשטח, אבל בסופו של יום ההחלטות יתקבלו בפרלמנט. אז רצינו מאוד לעבוד עם הציבור הרוסי, שהוא נתח נכבד מהציבור, מהאלקטורל הישראלי, וזה גם נתח של הרבה אנשים שאינטליגנציה גבוהה, אנשים אינטלקטואליים, אנשים בקיאים. I came here this week to see the combatants for peace here in Israel and Palestine working so I can report back home to our organization. This was an exciting meeting because, as I'm sure many people know, the Russian Jews in Israel come from a very difficult background themselves and tend to be very conservative, and they have a great deal of tension with our Palestinian brothers and sisters. So to see them come together and communicate, talk, and listen is extraordinary. בהמשך אנחנו רוצים יחד עם מורשתנו לעשות סיורים בגדה, סיורים בשטחים הכבושים שבהם המשתתפים דוברי רוסית יראו את המציאות של הכיבוש, את המחיר שלה, ויפגשו פלסטינים, לא אחד, לא שניים, מספר מאוד גדול של פלסטינים שמייצגים, שיראו להם כמה יש נכונות בצד השני, בצד הפלסטיני, לשלום, לאי אלימות, רצון מאוד עז למדינה, למה שמגיע להם, להוריד את הפחדים שיש, את הדיסאינפורמציה, את המיתוסים שיש בצד הישראלי. מה אתם יודעים בכלל על הקבוצה הרוסית, על הרוסים? אנחנו לא יודעים הרבה, וזה בדיוק העניין לדעת עוד. אנחנו יודעים מה שמחברים, בניגוד אולי למגזרים אחרים שאנחנו עובדים איתם, שהם פחות משכילים, ככה שיש קרקע לבוא ולנייד את האמת וליצור דיבייט, ליצור דיון על המצב. וזאת ההתחלה, זאת אומרת, אנחנו בפירוש רוצים, אנחנו יודעים שיש המון דיסאינפורמציה אצל הרוסים, מקורות התקשורת הם הרבה יותר מצומצמים, לא שבעברית מקורות התקשורת נאמנים למציאות, יש גם שם דיסאינפורמציה, אבל אנחנו מבינים שבתחום הרוסי, העיתונות, טלוויזיה, מאוד נוטים לכיוון הימין ולא מביאים באמת את האמת, והמטרה שלנו להביא את האמת, להביא את האמת מהשטח. На этой встрече сегодняшней я заметил, что с двух сторон, палестинцы и израильтяне,
есть люди, которые хотят создавать мир. И они борются за это. И кому это нравится, кому не нравится, но мы продолжаем нашу борьбу, что доставать этого мира, нашего народа. На любом языке вы говорите, узнайте, что как вы люди, мы тоже люди. И давайте вместе создаем мир.